שלום חברים, מה שלומכם? רצינו לידע אתכם שחג שבועות מתקרב, אם לא ידעתם. אנחנו עומדים לפני לילה מאוד מיוחד, תיקון ליל שבועות, ערב שבועות, זמן מאוד מיוחד, זמן שאורות של מתן תורה חוזרים ומופיעים ברמה מסוימת שאפשר לקבל אותה כל אחד בלב שלו. כל אחד יכול לקבל, ממש להרגיש מחדש שהוא מקבל עליו את התורה. מה זה לקבל על עצמך את התורה? זה להתחבר מחדש לידיעה שיש לך פה תפקיד מסוים. כל אחד ואחד יש תפקיד, יש אות, יש ממש כמו קוד כזה מיוחד שהוא בא לפצח אותו, לגלות מה אני עושה כאן. אז כל החיים אנחנו מחפשים, או יש כאלה שלא מחפשים, אבל באמת הנשמה מחפשת להתחבר ומחדש להביא את הייעוד שלה לעולם, לאנשים, לקרובים, לרחוקים, להשפיע. כל אחד שמתחבר לייעוד שלו ועושה באמת את מה שהוא בא לפה לעשות, מביא אור חדש לעולם, לארץ, למשפחה, לסביבה שלו. אז תיקון ליל שבועות אנחנו עושים ממש בקרוב, בערב שבועות, מזמינים אתכם. מי שיוכל לבוא, אנחנו בשדה יצחק, נעשה את זה אצל משפחת גלילי. שדה יצחק זה ממש קרוב לאבות חביבה, קיבוץ מגל, ומקום מיוחד, קסום, סביב למדורה. נשב, נלמד חיבורים ממערכת הצ'קרות והפרחים האלה שאנחנו צריכים לפתוח בתוכנו כדי להזקיף את הקומה, וחיבורים לקבלה ולתפיסה הקבלית של מה זה באמת לקבל את התורה בתוכנו. חיבורים מיוחדים מאוד, וגם חיבורים בנוסף לרפואה הסינית והחוכמה של הרפואה והאיברים הפנימיים. אז אנחנו מזמינים אתכם להגיע, ומי שלא יכול להגיע יכול לעשות לעצמו לילה או חלק מהלילה זה לשבת, להתחבר, ובמיוחד לראות איך אני מתחבר לרוחניות, לטוב שבתוכי, איך אני מקלף את הקליפות שמשאירות אותי קטן ולא מיוחד כמו שאני באמת, איך אני מורידה את המסכים שמסתירים בפני את המציאות, כמה שהיא נפלאה, כמה שהיא גדולה, כמה שהיא מיוחדת. אז כל אחד יכול לעשות את זה בעצמו או עם כמה חברים, לשבת, ואתם מוזמנים גם להגיע אלינו למושב שדה יצחק. אז בינתיים שתהיה הכנה טובה לשבועות, וחג שמח לכולם.